נכון? כן. אליקו? כן. מה אתה לא אמרת קורא לזכרון? זה האמת, הוא פעם. לא, זה קוראים דם. לא, לא העניין הזה. העניין של איך אני אצא. איך אני אצא מפה. הלו. אליקו. מה העניינים? תקשיב, אנחנו, אני יש לי בעיה, אתה אמנו עולה, נכון? נכון. תגיד לי, עכשיו אתה עובד עכשיו אונליין? נכון. אני התקעתי בבית. בתוך הבית? בתוך הבית. עם זרוב האסתי יצא מהבית, לקחת המפתחות, עכשיו חזרה מאחותה, גם כן זרוב הזאת חזרה ממנה, גם איבדה את המפתח, היא אומרת. אומרת שהיא איבדה את המפתח ושכיחה אותו. אני עכשיו תקוע בתוך הבית והיא בחוץ. אתה מבין לי, נכון? אני, הלב הישר ככה כל החיים, רק מה? אני חייב לפתוח את הדלת, רוצה לתת לשום אוויר, להשאיר סיגריה, יצא שבת. מה הוא משנה? אה? דלת פלדלת רק, רק פלדלת, כן. כן. אני בשבטי הנביאים. נכון? שבטי הנביאים. בקריית חיים. בסדר, כמה זה, כמה היה לי זה? כמה היה לי זה לדעתך, זה כל העניין הזה של הפרוצדורה, של להחליף את המנעול וכל העניין הזה, כמה זה היה לי? 600 שקל. כמה? 600. 600 או 300? 600. 600, אתה מקבל בוויזה או רק במזומן? ואם אין לי מזומן עכשיו, מה נעשה? נלך לקריון להוציא? אני רוצה להוציא לך מזומן, אבל לא יכול לצאת מהבית! מה? אז מה נעשה? מה אני אשלח אותה שתוציא את הכסף? מה? אני זה, אשלח אותה שתוציא את הכסף מהבית? מהבנק? עכשיו, תגיד לי, ואם אתה מגיע... אם אתה מגיע, כמה זמן אתה פה? אני מגיע חצי שעה, שעה. שעה, חצי שעה מקסימום? כן. הבנתי, תגיד לי עכשיו, אז אתה... תראה, אתה רוצה את הכתובת, למה אם אני... מה, וואל, איך אני אשלח אותך סתם? שנייה רגע, חכה רגע על הקו, שנייה, כבר אני כאן, שנייה. נחזור בה! תקראי רגע לאחותך, תקראי לה! תעלי למעלה, תעלי למעלה, תקראי רגע את הכרטיס אשראי עכשיו! אני פה לבד, לא יכול! שתן לך להוציא לו כסף! הלו! הלו! אליקו! תקשיב כבר עלי כאן, אני תכף אתן לך שיצור. תעשי לי כפר עלי כאן, תעשי לי מחיר כפר עלי, כנו, תעשי לי מחיר ש... אבל זה תיקוצים אדם מהבית, שבזה שבת, אני... אבל לא, אני בשבת לא התקשרתי, בכוונה אני לא יודעת שבת, אני לא יודעת כוכבים, שלוש כוכבים, לא דיברנו! אם תיקוצים את המחור מהבית, פה הוא מיוחד עכשיו. מי זה עושה? המחור, זה לא אתה מגיע אליקו? אז תעשי לי 500 כפר עלי כאן, נו. יאללה, נו, יאללה, נו, 500 שקל עשירי, אה? תסתדר עם הכסף לדבר איתי. תסתדר איתו, אני אדבר איתך? כן. ועכשיו מה, הוא מחליף את הצילינדר חדש או מה? זה היה חדש, כן. רק הצילינדר או כל המערכים? לא, בסדר, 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 אז שתי מפתחות מקבל. אה? חמש מפתחות! חמש פילעיניק, יאללה, בסדר כבר אני כאן, יאללה, תגיע, תצלח אותו אלינו, תבוא אלינו, אני אעשה לך טלפון כמה דקות. יש לי, יש לי, הולך להביא, הולך להביא, צעקתי לה, תביא. בסדר, ביי. תגיד לי! נתק לי.